סיירת לא מתאים לי. בני נוער רבים והוריהם רוצים בהצלחה, להיות אחי אחי. אני לא מאחל את זה לילדיי המקסימים. מה אני כן מאחל להם? שיהיו במקום מתאים להם. סיפור ראשון, מגן במקום חלוץ. במוסף הספורט הנהדר של עיתון הארץ, מתאריך 31 למרץ 2023, מביא העיתונאי איתי גודר את סיפורו של שגיא וחזקאל. בכדורגל, <coughs> התפקיד הכי נחשב זה החלוץ. הוא מבקיע את השערים וזוכה לתהילה הרבה ביותר. שגיב יחזקאל מחלוץ בינוני למגן מעולה. <coughs> בחודש אוקטובר 22 היה חסר לקבוצת הכדורגל הפועל באר שבע מגן. המאמן אליוני ורדה החליט להרכיב את החלוץ שגיב יחזקאל כמגן. תפקוד שונה לגמרי. התוצאה, שגיב נח... נחשב היום לאחד המגנים המצטיינים ואף משחק ככזה בנבחרת ישראל. דני הימן, שאימן את שגיב כילד, ניסה כבר אז להעביר את שגיב להיות מגן, אבל אביו התנגד. העיתונאי איתי גודל, כפי שאמרתי, מספר שלפני מספר שבועות, בחתונה של חברם לקבוצת הילדים, שגיב הצמיד את כיסאו לזה של מאמנו בעבר, ואמר לו בחיוך, היית הראשון שחשב שאני צריך לשחק מגן ימני. עשיתי טעות שלא הקשבתי לך. אם הייתי מקשיב לך, אם היית מקשיב לי, אמר הימן, לא היית משחק בבאר שבע, אלא באחת הליגות הבכירות באירופה. עכשיו נשאלת השאלה, מהי הצלחה גדולה יותר? להיות חלוץ בינוני בישראל או מגן ברמה עולמית? התשובה ברורה. יש עוד המון דוגמאות לכך. אם כי שינויים בגיל בוגרים הם נדירים. הגיל המתאים להם הוא בגיל הילדים וכך אפשר להרוויח שנים של הכשרה, ליטוש ופיתוח. ובבקשה מכם, זה לא היה סיפור על כדורגל אלא על כל תחום בחיים. להיות במקום מתאים ולא במקום הכי נחשב. סיפור שני על הדחה, תודה על ההדחה. רוב הבחורים שמתקבלים ליחידות מובחרות בצבא יודחו במהלך מסלול להכשרה. זה קורה ל-85% מאלה שמתקבלים לקורס טיס, ל-60-65% מאלה שמתקבלים ליחידות המובחרות, שייטת, סיירת מטכ"ל, שלדג, 669. מתוך 3,000 שמתקבלים לכל המקומות היוקרתיים, ליחידות המובחרות, הרוב יודח ויגיע לתפקיד פחות יוקרתי. חלק מהם יתקשה להתמודד עם ניפוץ החלום. חלק אחר ירים את הראש, ימשיך קדימה. חלק אחר יסיימו את שירותם הצבאי ויודו על ההדחה שאפשרה להם להגיע למקום מתאים להם. לחלק מהם יש נציגות קבועה גם כאלופים במטה הכללי של צה״ל. חלקם גם מחייך על כך ולוקח את הסיפור כחוויה מעצבת, מחשלת ותורמת. בנ"מ הייתה פעם אמרה בקרב אלה שהודחו מקורס טיס. אם אני לא טס, אף אחד לא יטוס. ואם לא מתקבלים עם הצנחנים, אפשר להשתמש גם בהומור. הרמטכ"ל לשעבר אייזנקוט אמר לצנחנים, אצלנו בגולן הם לא, לא מבינים למה צריך לקפוץ מהמטוס אם הוא לא מקולקל. השבוע אירחנו על בימת המנהיגות בוגר יקר מאוד שלנו. לפני כ-30 שנה הוא סיים גיבוש לסיירת מטכ"ל ולא התקבל. אני זוכר את זה כאילו שזה היה היום. יומיים לאחר מכן הוא הגיע בקומה זקופה לאימון בכדי להמשיך קדימה בכל הכוח. לסיום האימון ציינתי אותו לשבח בפני כולם, זה לא מובן מאליו. אותו משבר פתח בפניו דרך ליחידה מובחרת אחרת, מגלן, ומשם לשירות מאוד מאוד משמעותי למען המדינה. עלינו לומר לעצמנו ולחנך את הסביבה שלנו, שמצוינות היא לא בהכרח להיות במקום הכי נחשב, אלא להיות במקום הכי מתאים לי, ושם לנסות. אחד, להיות הכי טוב שאני יכול, שניים, לעשות את אלה שמסביבי הכי טובים שאפשר. וצריך לזכור עוד דבר, עוד דבר, ברגעים הקשים בכל תחום בחיים, תמיד הכי, חשוב, הכי חשוך לפני עלות השחר. ודאי לחכימה ברמיזה. מוזמנים שתף, שבת שלום, יובל אלעם. תודה לאורך הטור, אופיר ברף.